השירות של הבית הפיננסי, סיפור ההצלחה שלי, בעצם כולל את כל נושא הכספים של המשפחה והעסק. זה כולל את נושא המשכנתה. החזור משכנתה קיימת או תכנון משכנתה חדשה. זה כולל את נושא של כלכלת המשפחה, הוצאות, הכנסות. זה כולל את תיק הגמל, אם הוא מותאם בעצם לדרישות של הלקוח, אם זה נושא של ביטוחים, כיסויים, יש כפל, אין כפל, צריך כיסוי גבוה יותר, קטן יותר. ב-2005, מקים החברה, יצחק כהן, הגיע להבנה, והבנה מאוד מאוד חזקה בנושא של כספים, שהשירותים הפיננסיים שהלקוח צריך לקבל, הוא לא מקבל אותם מתוך הבנה מלאה. הוא מקבל אותם מתוך התמודדות עם טלוויזיה, אנשי מכירות וכהנה וכהנה, ואין לו באמת בחירה אובייקטיבית ונכונה. מה טוב בשבילו? מה טוב בשבילו, בדיוק. כאן, מה שיש לו בעצם, זה את כל השירותים הפיננסיים על המדף. תשמע, נכנס אלינו לקוח, עם משכנתה של 3,900 שקל בחודש. הצעה שהוא קיבל מהבנק. המשכנתה שהיא 900,000 שקל, הוא צריך להחזיר עליה 1.9, כי המשכנתה יקרה. אחוז המימון גבוהים, משכנתה יקרה. תכנון שלקח לנו לא מעט זמן, אבל אנחנו פשוט מכירים את העבודה. ולצורך העניין 2 פגישות עם הבנק, הספיק לנו כדי להוריד את הרמת החזר שלו מ-3,900 ל-3,600, ומה שקיבץ לו את ההחזר מ-1,900,000 ל-1,600,000. דמיין את הבית או את העסק כבעצם דלי. שמהדלי הזה, שבתוך הדלי הזה יש כל מיני חורים. כל חור מייצג בעצם תחום כספים אחר שממנו נוזל הכסף. תיקח למשל כלכלת המשפחה, תיקח למשל פנסיה, גמל, משכנתה, ביטוח. מכל נקודה יש בעצם נזילה של כסף שלא אמור לנזול, אבל נוזל. ואז בסוף החודש, אחרי עבודה קשה, קיבלנו משכורת, אנחנו שופכים בעצם את המים לתוך הדלי, וכל הכסף נוזל, וכמו שאני שומע, הרבה לקוחות כבר אומרים בעבר, לא יודע לאן הכסף נעלם לי. שים אצבע בנקודה אחת ולהגיד, אני סותם את כלכלת המשפחה, אני מצאתי פתרון, זה לא עוזר, כי מהפנסיה ומהגמל ובביטוח נוזל מים, אתה צריך פתרון שלם. ופתרון שלם זה פתרון הוליסטי. סיפור ההצלחה לא יכול להיגזר רק מנושא של משכנתה, לא יכול להיגזר רק מנושא של ביטוח, הוא חייב להיות הרמטי. אין דרך אחרת לטפל. זה מה שמאפשר לנו לתת ללקוחות שלנו את מה שהם צריכים לקבל. זה מתוך ניסיון והבנה אלפי לקוחות שבעצם אנחנו מלווים בתהליך.